אחד שזנח את אביו הזקן לנפשו, מצא בנו של אותו האיש העשיר את הזקן, את סבו, כשהוא רועד מקור, רץ וסיפר לאביו. ענה לו אביו, בני, קח לך אדרת קרועה ובלויה אחת, ותנן על הזקן שיחסה בה את מערומיו. לקח הילד את האדרת, ולפני כל בני הבית והאורחים, נטל מספריים בידו, והחל גוזר את האדרת לשניים. תמה אביו ושאל, מה זה שאתה עושה, בני? ענה לו הבן, רוצה אני לתת את חצי האדרת לאביך, ואת החצי השני אני שומר לך, אבי יקירי, לימי זקנתך שלך. אל תשליכם, אל תשליכם.